אוי, זה משהו. זה מחנה שבויים מצריים. המסכן הזה שמן בקושי זר טרח, אם הוא לא יקבל מכה, יקבל לי מעלה. הייתי במדים, צילמתי, מה? סתם, כמו באיזה... בבעל חי לא מתעללים ככה. אחר כך ניגש הקצין המצרי, וניגש לחייל, עושה לו ככה, תראה, מנגב לו ככה את הפה. מצא חן בעיניי. אמרתי יפה, בני אדם. זה מלחמה, זה עושה את הבן אדם חיה. בתור צופה מהצד, ומחזיק מצלמה, אני לא התערבתי, לא אמרתי שום דבר. לא התערבתי, זה לא תפקיד שלי. אצלי אדם הוא אדם, לא משנה אם הוא אויב שלך, או ידיד שלך, או שהוא מהעם שלך, או מעם אחר.